אבל עד כמה ההיסטוריה של היחסים האחוריים בין ראש הממשלה נתניהו, כשהיית עד לה מקרוב, לבין הנשיא אובמה, ואחר כך דווקא מה שקרה בכיוון ההפוך, כלומר, אותה ברית מאוד מאוד אדוקה של אינטרסים עם טראמפ, שכוללת גם את הפרישה מהסכם הגרעין ב-2018, עד כמה הבגאז' ההיסטורי הזה יכול להעיב על היכולת של ישראל להשפיע עכשיו על העמדות של הממשל האמריקאי החדש? אני מקווה שאם ישראל תתנהל כמו שצריך, כמו שמדינה בסדר גודל שלה, אמורה להתנהל, גם מול אינטרסים חשובים כמו הסיפור האיראני, אני מניח שנוכל להגיע למסגרת של שיתוף פעולה עם הממשל האמריקאי. אם אנחנו נשחק משחקים, שאני אגיד את זה באנלוגיה, משחקי הפקה-פקה, שמדברים. מדינה כמו ישראל היא מדינה שיש לה יכולות, אבל היכולות של מדינה קטנה, בסיכומו של דבר, לא פרופורציוניות אולי לגודלה, אבל עדיין של מדינה קטנה. וכדאי שנעמיד את עצמנו במקום. בהתבטאויות כמו אני אהיה האחרון, אם אף אחד לא ילך כנגד גרעין האיראני, אני אדאג לכך. אני חושב שזה דברים שהם לא מובילים למקומות נכונים. אתם הרי מכירים את החבורה שסביב ביידן, היא בתפקידים קצת שונים מכפי שהייתה בממשל אובמה, אבל כולם ותיקי ממשל אובמה, ובעצם רובם לפחות ותיקי המשא ומתן הקודם. אתה מזהה מטען אמוציונלי בעניין הזה מול ישראל? והאם אתה עדיין מזהה מחויבות כלפי ישראל? אני חושב שישנה הבנה שהייתה גם בתקופתו של ממשל אובמה, וקיימת, בוא נאמר ככה, בעשרות שנים האחרונות, בוודאי מאז 2003, הסיפור האמריקאי-עיראקי. זה שמשא ומתן יהיה, בוא נאמר, המוצא לאירוע הזה. לא מהלכי כוח. ארצות הברית לא בנויה היום ללכת למהלך כוח רחב, כיוון שכולם מבינים שלאזור פצצה אחת לא סוגרים אירוע מהסוג הזה. המחשבה שאפשר לטפל בזה כמו שהוא טופל הכור העיראקי או הכור הסורי, זה חלום ללא הבנה מינימלית של המדינה איתה מתמודדים והיכולות לטפל באירוע מהסוג הזה. לפיכך, בואו נחזור לגודל הנכון, נבין שישנה מדינה אחת היום ששוחרת טובתנו, אגב, והיא הספק הנשק הבלעדי למדינת ישראל. כל חימוש וכל נשק רציני שיש לנו, הוא נמסר, ניתן במתנה במידה רבה על ידי ארצות הברית של אמריקה, כדאי שנעמיד את עצמנו במקום הנכון. נדע שהאינטרס האמריקאי חופף במקרה הזה לאינטרס הישראלי. ארצות הברית לא רוצה את איראן עם נשק גרעיני, ולפיכך המדיניות הישראלית צריכה להתנהל בהתאם. אני חייב לחזור כמה שנים טובות אחורה. בין ישראל לבין ארצות הברית היה תיאום מופלא למאבק באיראן. היו אירועים משותפים חסרי תקדים, ואני מדבר עד תחילת המשא ומתן באומן. כלומר, עד 2012-2013. וישראל קיבלה שיתוף פעולה שמעולם לא היה, בנושאים אופרטיביים, אסטרטגיים, שארצות הברית מעולם לאף מדינה, כולל המדינות השותפות הבחירות שלה, לא נתנו. וישראל לא החזירה באותו מטבע. ישראל, מה שהיא עשתה כל הזמן, היא נכנסה לשלב של איומים והכנות למהלכים אופרטיביים. הממשל האמריקאי, הבין בשלב מסוים שיכול להיות שישראל תנסה לבצע מהלך עצמאי. ההנחה האמריקאית, למיטב הבנתי, הייתה שישראל לבד לא יכולה לפתור בעיה בסדר גודל הזה, במרחק הזה ממדינתה, היא, מישראל, מתל אביב. ויש סיכוי רב שמהלך ישראלי כזה יגרום לכאוס טוטלי במזרח התיכון, ויאלץ את ארצות הברית להתערב. ואז בנקודה שבה עמדנו בשיתוף פעולה מדהים, הסנקציות היו כלל עולמיות, דבר שלא היה לו תקדים כמעט בהיסטוריה. והכלכלה האיראנית עמדה בתהליך קריסה מתמיד. והערכת המצב של כל גופי המודיעין במערב, כולל ישראל,
ששנה וחצי נוספות של סנקציות יביאו לכך שאיראן תעמוד לפני הדילמה שנקראה אז ה-T-Junction, או לנסות לפרוץ מהר עם לקיחת סיכונים שהם עומדים לחטוף בראש מארצות הברית בראש וראשונה, או להגיע להסכם שהוא הסכם טוב. המהלכים הישראלים לא תרמו, כיוון שהם הפסיקו את הסנקציות והביאו להסכם מוקדם, פתחו במשא ומתן מוקדם מהצפוי, והביאו להסכם פחות טוב מהצפוי, לצורך העניין. זאת אומרת, יש לנו יד ורגל בנושא, כדאי שלא נחזור על השגיאות האלה עוד פעם. כי התוצאה של המשא ומתן, שצריך לומר בסוגריים, משא ומתן, כמו שאמר קיסינג'ר, הוא פשרה בין שני צדדים. אוקיי? אתה לא מקבל את כל מה שאתה רוצה. אבל את המשא ומתן זה היה אפשר לסיים הרבה יותר טוב, אם הם מתחילים אותו שנה וחצי מאוחר יותר. ולמה הוא לא התחיל שנה וחצי מאוחר יותר? כדאי שנסתכל גם אצלנו בבית. אני חושב שישראל לא צריכה לדבר על אופציות צבאיות. אם אתה מדבר, תעשה. אל תדבר. לדבר לא מוסיף כלום. האמריקאים והאיראנים, כולם יודעים איזה נשק יש לישראל, גם במספר של המטוסים וגם באיכות החימוש. את זה יודעים האיראנים. האיראנים יודעים מה יכולתה הצבאית של ישראל לבצע מבצע נקודתי. הם הרגישו את זה על בשרם, הם ראו את זה לאורך ההיסטוריה. מי שמנפנף כל היום, שאני מחר בבוקר הולך לתקוף ולא תוקף, הוא מביע רק חולשה. אם ישראל תגיע למסקנה שהדרך שלה לפתור את הבעיה הזאת ביום מן הימים תהיה על ידי מהלך צבאי, היא תעשה את זה כמו שהיא עשה את זה באירוע העיראקי, כמו שעשה את זה באירוע הסורי, כמו שעשה את זה בהרבה מאוד מקרים. במקום שישראל דיברה כל הזמן, ולא עשתה שום דבר, היא רק הפכה את עצמה ליותר חלשה. אגב, גם בעיני היריב שלה, וגם בעיני בנות הברית שלה. וזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. השגיאה הגדולה ביותר הייתה המהלך שטראמפ עשה. כי המהלך של טראמפ עשה, זה היה הפרה חד צדדית של ההסכם. הוא אמר, אני הולך אחורה. עכשיו, כשאתה הולך אחורה, עם מה אתה הולך קדימה? נשאלת השאלה. ואז, שהיו הפרות, ארצות הברית לא עשתה כלום. המשיכה עם משטר הסנקציות הרבה יותר חלש, כי אפשר לתאם שום דבר. אי אפשר להתעלם מהעובדה שהוא למשל התנקש בחיי סולימני. סולימני זה אירוע... סולימני זה אירוע זה אירוע אחר, לא, סולימני זה אירוע אחר שלא מחובר לגרעין. ואסור לחבר ביניהם. סולימני הוא מחובר לצרות אחרות גדולות מאוד שיש לארצות הברית, במרחב, בעיראק, באפגניסטן, בתימן. שים את זה בצד ואל תחבר. ארצות הברית בסוגיית הגרעין עשתה מהלך חד צדדי, בלי שום תכנון קדימה, מה לעשות לאחר מכן. כתוצאה מכך, איראן יצאה מחוזקת מהמהלך, שהיה מהלך שאני לא יודע למה הוא הגיע, לאיזה מסקנה מוזרה הגיע טראמפ בשביל לבצע אותו, בלי שום אסטרטגיה שאומרת לאן אני רוצה להגיע.